Telekom. חיים. כמו כל העולם, אנחנו מקווים שהמתיחות תסתיים ללא הסלמה. אבל חובתנו הראשונה היא לדאוג לאזרחים שלנו, האזרחים הישראלים. לכן במהלך השבת שר החוץ ואני והצוותים שלנו דאגנו להגביר מאוד את קצב הטיסות לישראל, ואני קורא פה שוב לישראלים באוקראינה, שובו הביתה, אל תיקחו סיכון מיותר. אל תחכו למצב שבו אתם מאוד תרצו לחזור וזה כבר יהיה בלתי אפשרי. גלו אחריות לחייכם, צאו מאוקראינה במהירות האפשרית ובואו הביתה.